יש פה שדים ומוחות. שדים ומוחות? שטויות. מה? מה, אתה לא מאמין בשדים ומוחות? Ah!
שקט כמותי. הייתי צריך לזכור. אתה עליים על הלא תרד הכל עכשיו בחיים. אבל זו לא הבעיה. הבעיה היא חבר צפו. הדבר צריך לעשות, זה הדילים חמה. אחרת, אני שוב יעלם. Yeah.
למשיח ולרקוד. להתוודע אחד לשני. ואולי